בידו, בודרוס, בית ליקיה, זאויה, מסחה, דיר בלוט, דיר קדיס, עשרות כפרים, מאות הפגנות, אלפי פצועים, 11 הרוגים. שנתיים עברו מאז שפרצה האינתיפאדה השנייה, שבמהלכה נהרגו למעלה מ-3,000 פלסטינים ו-1,000 ישראלים. ממשלת ישראל טוענת שבצד הפלסטיני אין עם מי לדבר, ויוזמת הקמת מכשול הפרדה בין העמים. בציבור הישראלי יש הסכמה רחבה שזהו הפתרון הביטחוני הטוב ביותר, וב-2002 התוכנית יוצאת לדרך. תוואי המכשול אינו עובר ברובו על הקו הירוק. בחלקו חומה ובחלקו גדר, הוא מתפתל וחולה עשרות כפרים במכלאות ענק. הוא מספח לישראל שטחים נרחבים בגדה המערבית, מפריד בין חקלאים לאדמתם ומפצל משפחות. לשטח שנותר לפלסטינים אין רצף טריטוריאלי שיאפשר הקמת מדינה של ממש בעתיד. בית הדין הבינלאומי בהאג קבע כי תוואי הגדר אינו חוקי. אבל הממשלה ממשיכה בבנייה בטענה שהמכשול הוא אמצעי זמני בלבד. כשיהיה שלום, הגדר תרד. בפועל ממלא הממשלה את השטח שסיפחה הגדר בהתנחלויות חדשות ויוצרת מצב בלתי הפיך. אנשי הכפרים הנפגעים רואים בגדר אסון. הם יוצאים לעמוד מול הדחפורים בניסיון להגן על אדמתם ועל מקורות הפרנסה שלהם. המאבק העממי מוכרז בלתי אלים ומושך אליו פעילי שלום מישראל ומרחבי העולם. במשך 4 השנים האחרונות, אחי יונתן ואני מצטרפים לפעולות המחאה יחד עם עוד קבוצה של ישראלים. בתחילת 2005 אנחנו מנסים להגיע לכפר קטן בשם בלעין.